מה זה הפער, אחי? הספורטות כאילו הוא התחמן. אתה מדבר ספציפית על הדמג' באף. כי הגנתית אני מרגיש אותך. כן, כן, לא, הדמג' באף שלך, אחי. על הפרצוף. כן, לא כאלה. זה כמה זה. בין נקודה אחד על הזה ספיד שלי כשאני עושה על זה 2.2. זהו, אני מאטרופין עושה 2,500, 2,400, בקושי, לא 2, ביל 400 בזה, זה בקושי. חולה. אל תגיד לי, מה לא עושות? שומעת אותי? שאני אמות! קדימה. כן, 82% באף זה נמוך. גנף... הסכמים. זה כמה דברים.